שלום לכולם, אנחנו בתרגילי חיבור. בואו נסביר מה זה תרגיל חיבור. אנחנו אומרים ככה, פה יש לי צבע ירוק. בתרגילי החיבור אנו מחברים פריטים בעלי אותו שם. כלומר, פריטים, אני כאן, שיש להם מכנה משותף. מה זה אומר? יש לנו כאן תרגיל, תסתכלו, 1 ועוד 1 שווה ל-2. אז יש לי פה את, ואני מוסיפה לו עוד 1. אותו דבר, את ועוד את, עכשיו יש לי שני אתים. ואם אני על ציר המספר, על ישר המספרים, אז אני, יש לי פה 1, אני מדלגת 1, כן? ואני מגיעה ל-2. אז את ועוד את זה שני אתים. נמשיך הלאה, מה יש לנו כאן? 1 ועוד 2 שווה ל-3. מה זה 3? פה אני רואה 3 אתים. אז את 1, נכון? ועוד שני העתים האלה. עכשיו יש לי 3 עתים. ואותו דבר, זה שני עתים ועוד עת אחד, זה יהיה אותו דבר. אז בואו נראה על ישר המספרים. יש לי עת 1, ואני מוסיפה לו שני דילוגים, 1, 2. למה? כי יש לי עוד שני עתים. זה ועוד 1 ועוד 1. אז הגעתי למספר 3. מה יש לי פה? 3 עתים. בואו נראה עם 4, אני כאן, 1, יש לי את 1 ועוד 3. הנה ה3 שלי ואני מוסיפה לו. ל-1 אני מוסיפה 3, ואם אני אספור אותם עכשיו זה את 1, 2, 3 ו-4. אתם רואים? ספרנו יחד. וכאן, על ישר המספרים, אם אני נמצאת כאן, יש לי את 1 בהתחלה, והוספתי לו עוד 3 עתים, אז זה 3 דילוגים, 1, 2, 3. הגעתי ל-4. זה את 1 ועוד 1, ועוד 1. כל דילוג זה הוספתי את. והגעתי ל-4. אז אם כאן היה לי 1 ועוד 2, אני באותה מידה יכולה לעשות ככה, 2, אתם רואים? 2 עתים ועוד את 1. זה. וגם יש לי 1, 2, 3, 3 עתים. ועכשיו, אם אני הולכת לאחרון חביב, 2 ועוד 2, אז יש לי פה 2 עתים עם האדום, ואני מוסיפה לשני העתים האלה עוד 2 עתים. והגעתי ל-4. 4 עתים. ואותו דבר אני יכולה לעשות גם ככה, תראו. 3 יש לי, הנה, אני כאן עכשיו, יש לי את התרגיל הזה, 3, ועוד, אני מוסיפה עוד את העת הזה. אז הנה, אם יש לי 3, אתם רואים, אני כאן על ישר המספרים, אני מוסיפה דילוג 1, יש לי 4 עתים. אז אנחנו הבנו ונמשיך הלאה לתרגיל הבא, ואני כותבת שוב, בתרגילי החיבור אנו מחברים פריטים בעלי אותו שם. כלומר, פריטים שיש להם מכנה משותף. מה המכנה המשותף לכובעים האלה שאני רואה כאן? כובעים, כולם כובעים. אבל פה יש לי תרגיל שאומר 3 ועוד 2 שווה למה? אז אני רואה פה 3 כובעים, אתם רואים? כאן אני רואה 2 כובעים. מה שאני יכולה לעשות, אני יכולה לשים את סימן החיבור ביניהם, ואז אני אקבל, אני אספור 3, 4, 5. התשובה שלי זה 5. אם אני על ישר המספרים, אז אני, יש לי 3 כובעים. הוספתי כובע 1, דילוג 1, ועוד כובע, דילוג שני. זה עוד 1 ועוד 1, נכון? אמרו לי 2, אז זה 2 דילוגים. הגעתי ל-5, זאת התשובה שלי. ועכשיו, מה יש לנו כאן? ירחים. אז אמרנו שבתרגילי החיבור אנחנו מחברים פריטים שיש להם מכנה משותף. מה המכנה המשותף? כולם כוכבים, ירחים. אז ירח אחד יש לי, פה יש לי תרגיל 4 ועוד 2,
אז ארבעה ירחים אני מסמנת עכשיו. שניים יש לי כאן למטה. אז זה ארבעה ירחים ועוד שני ירחים. כמה זה? כאן יש לי ארבע, חמש, שש. שישה ירחים. אני על ישר המספרים נמצאת במספר ארבע, כי אמרו לי ארבע ועוד שניים. אני לוקחת את הספרה הראשונה שיש לי, ארבע, ועוד אחד, דילוג אחד, שניים. שני דילוגים כל פעם, הוספתי דילוג, הוספתי ירח. והגעתי למספר שש, זאת אומרת יש לי שישה ירחים. ונמשיך הלאה. עוד תרגיל חיבור, שפריטים שיש להם מכנה משותף, אנחנו רואים שאלה מכוניות, הרכבים, אבל המכוניות האלה, יש לי פה, כאן, צבע אפור ירקרק כזה, יש לי כמה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 מכוניות. כמה מכוניות יש לי כאן מהסגולות? שתי מכוניות. אז יש לי 6 ועוד 2. ואני רוצה לדעת כמה זה. אז אם יש לי 6, אני אמשיך לספור. 7, 8. נכון? 8 מכוניות. אז יש לי 6, כן, אני כאן, ואני צריכה להוסיף עוד 2 מכוניות. אז זה 1, 2. וזה ועוד 1, 6 ועוד 1, ו7 ועוד 1. והגעתי ל8 מכוניות. יפה. זה סוף השיעור. אני מקווה שזה ברור לכם. תעצרו את ההקלטה, תחליטו שאתם רוצים לפתור בעצמכם את התרגילים כל פעם שאני מתחילה לדבר, ולהתראות בשיעור הבא.